It's good to be רומי לוי. רומי לוי, יש בריכה. עלינו לבריכה. תדעי טוב. יש לה 4 אורות בבריכה. יש לה 2 כיסאות. רומי לוי יכולה לקנות בשנה 1900 מסטיקים. רומי לוי מרפשת השמש. עכשיו נעבור לאיפה שכל הקסם קורה. הנה. בואו נפרוץ לבית שמצאנו ברמת השרון. עלית. רומי לוי קונה את הפרחים שלה, לא חכי, אנחנו כבר כאן. רומי לוי קונה את הפרחים שלה עם מומחה רומי, דגמיני לנו את המקום. בפרחים. רומי לוי קונה פסלים שווי של $1.90. רומי לוי כן ביי. עכשיו כל הקסם קורה. יש להם פה כזה. אופה, מי לא סידר? שימו לב, שימו לב. דה פלזמה. תראינו ציור איפה שכל הקסם קורה. רומי קונה את הקרם נגד ההזדקנות שלה. רומי לוי משתמשת במצרים. וואי, את יכולה לעשות ממש מלא זמן. רומי לוי מתגלחת. מתגלחת כל יום. Good to be רומי לוי.